אבל רגע, רגע, אנחנו עוברים לבילה חדשה, למה אנחנו עצובים? צריך ליהנות מזה. בילה חדשה! לא להיות רגשי. אסור להיות רגשי. הכל טוב. יום אחרון. בוקר טוב, ביי ביי! מה יש? למה אתם בוחרים? אנחנו עוזבים, אנחנו עוזבים את הווילה! נכון, אנחנו עוזבים את הווילה! רגע, רגע, אנחנו עוברים לווילה חדשה, למה אנחנו עצובים? צריך ליהנות מזה! אה, נכון, יש לנו וילה חדשה. וילה חדשה! כמה זיכרונות יש לנו פה. כמה דברים חווינו פה. אז בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל ולפני הכל אני רוצה לאחל לכם יום קסום לכולם, חברים. אני לא יודע איך להגיד את זה. אני לא יודע באמת איך להעביר את זה, את התחושה הזאת. אוהב לך פה בלב. אה, כאוב לי בלב. כאן, מצד אחד אתה מחובר להביא למהשורשים. מצד שני, אתה עובר לבית חדש, התחלות חדשות. כן, בדיוק. אתה לא יודע. לא יודע אם לא עוצמח או עצוב. וילת מאי ומחר אנחנו עוברים לווילה החדשה סוף סוף וזה קשה זה היה שבוע קשה כל הזמן התנגן לנו בראש התרחיש הזה שאנחנו צריכים לעבור ביום ראשון לווילה החדשה חוגגים את זה מצד אחד מצד שני אנחנו מאוד מאוד עצובים למה זה? אני לא יודע מה לעשות ייי ייי איך נמשיך קווין? איך נמשיך הלאה? היום האחרון שלנו בווילת מאי ובחברים, עכשיו אנחנו צריכים להרוס, לסדר, לנקות, ובעצם להתכונן למחר, לקראת המעבר. במהלך השלושה חודשים האחרונים אנחנו מאוד מאוד התחברנו פה לווילה. עברנו פה דברים משוגעים, עשינו דברים משוגעים, וזה מאוד קשה. אני זוכר את זה! את זה? וואו, זה היה כל כך כואב. זה מוצא שקל! וואי אחי איזה טעות שאמרת להסתכל למעלה הסתכלתי למעלה ואז הכל טפטף עליי וואו לא נשאר פה כלום לא רואים כלום יש פה חלל ריק פתאום ליזה יאללה תחזרי לקופסה היה לנו כיף איתך ליזה ביי חברים אתם זוכרים את הקופסה הזאת? את הקופסה המדהימה הזאת? ככה אנחנו הכרנו את ליזה רגע בוא נשחזר את הסצנה ליזה אני שר! ואנחנו נהיה משפחה! הפכנו את הקופסה הזאת באמת לקופסת הזיכרונות, פה אנחנו נשים את כל הדברים שקיבלנו גם מווייברים וגם הדברים שאנחנו יצרנו בעצמנו הרחפן! הרחפן ששברנו הרחפן השבור! יש פה את הקונוסים, איתם עשינו בעצם את כל האתגרים של האופנבורד אוי ואבוי, זה לא יגמר היום אופה, הלך קונוס? יש לכם עוד כזה? גם ככה שבור! גם ככה שבור! סתם שערות! מה אתה אומר לי? מה אתה אומר לי? זה לא אומר שאנחנו צריכים לשבור את זה עוד יותר, אולי יכולנו לתקן את זה? עכשיו זה באמת שבור! אפילו ההורות לא עובדים! אני מי חגג פה בתוך הווילה בעצם? כמה חגיגות! כמה דברים חווינו פה! כמה דברים עברנו בבריכה! מה הלך פה? בואו ננסה להיזכר באמת בכל הדברים שעברנו בבריכה הזאת. וואו! מה את זוכרת, אמילי? בריכת המטיפים? הבריכה הירוקה! הבריכה הירוקה! שצבלנו את זה עוד פעם! לך מצד שני, לך מצד שני! אה, זה אף למעלה! איזה פסיכית! יואו, זה באמת סובע את הבריכה! ליזה? הדולפין? דולפין? ליזה, תמיד את החישוק שלי! את מדוזה! הנה שרגה. שרגה? כן, קוראים לו שרגה. טיפס, הוא מגיל אבל. זאת מה עבר עליו שם? הוא נגוע, זה חישוק נגוע. אתה זוכר שניקינו את הבריכה? עמדת פה! עשינו פה את המתיחה לאמילי. המתיחה לאמילי. זאת הייתה מתיחה משוגעת. אומייגאד!
סליחה. אני חושב שזאת המתיחה הכי משוגעת שיצא לנו לעשות. כן, הכי טובה. אתה שואל לו על הכל, להביא. שאל לך חבר, חד משמעית. עברנו פה כל כך הרבה בבריכה הזאת. קרמבויים! קרמבויים! אופש! טרמפולינה! עברנו הרבה דברים על טרמפולינה! קיבלתי פה מכה ופנס בעין! טרמפולינה בא איתנו, נכון. אבל המקרה פה! אבל זה מעכשיו! עברנו הרבה דברים על הטרמפולינה, חברים. הסטיק לייטים, חברים, הבלוני מים. כאילו כדור שם! אני נקצתי על הטרמפולינה הזאתי! אתגר הקרח! חיים הכל המקפים, סעד. עוד נדע. הסלון שלנו! פה עברנו את רוב הדברים, חברים! אני סגר סלון! פה הדבקנו את סמולקין! איפה? ירוק זה מצוין! ירוק זה טוב! גם את השנייה נרדמה לי! יום מדהים! מבשל לנו קווין? פעם אחרונה! מה אתה מבשל? סליחה! תראה! גוד, כמה דברים יש לך. כן, אבל אני כאילו, אין לי עודף על הערוץ צ'אר הדברים, יש כאן פחות קצת. אז נארגן קרטונים או שקיות, אנחנו נמצא פתרון. דחוף! מה אני עושה? איפה אני אשים את זה? זה עם המזוודה שלי, יש לי הרבה מקום פנוי. נכון, תאור עזרי קטן. אין לי כלום במזוודה אחרת, חולצה אחת צהובה מספיק לי. אבל איך מתקדם טוב? האמת שמתקדם על הפנים. כן, אני לא יודעת מה לעשות, אלא ממה ממשיכים, איך ממשיכים פה? איך ממשיכים מכאן? יואו, יש לי דברים במגירות! לא להתרגש. יש לי דברים במגירות! זה רק מעבר בילה. אבל יש לי גם דברים במגירות. מה, נורמלית, הבאתם פה את כל הבית שלך. ממש לא. צריך ללכת לבית שלי ולראות שכל הארון שלי מלא. אני בשוק, אין לי כלום. זה מה שנשאר בעצם, כן? לא, כן, את המגירות הוצאתי. לסיכום בעצם, איך מתקדם? קשה. מתרגשת? כן. כולנו מתרגשים. ליזה, טריקה הדלת האחרונה שלך בבילת מאי ביי. הקימה האחרונה של אמילי בבילת מאי ביי. לכי לישון, לכי לישון. אמילי? אמילי, בוקר טוב. אמילי, צריכה לקום. אמילי? אמילי, בוקר טוב. אמילי, עוברים וילה, צריכה לקום. או, זה היה טוב, זה היה טוב, זה היה טוב, כן, זה היה טוב, זה היה טוב, זה היה. לי ולליזה, לי ולליזה יש סיסמה. מה, זה ככה? לא. זה חזק, זה חזק לעשות ככה קבוע. וואוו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 ו
זה טוב, תיקח את המלח. וזהו, מצוין. אני מוכן. יש לנו את זה. יש לך מקום במזוודה? נראה לי לגן יש הרבה מקום במזוודה. בכלל המזוודה של סמולקין. מה את מוציאה את הבמבה? במבה זה הכי חשוב לי, זה מה את מוציאה את הבמבה? איך נעביר פה את כל הדברים, אני משתגע! סמולקין. המזוודה שלו? בסדר, קורה. ליזה אין מספיק מקום אצלה במזוודות, אז היא לקחה בעלות על המזוודה של סמולקין, ושם היא תשים את שאר הדברים שלה. רעיון גאוני, ליזה. יום, לשאר חיסית לו חצי. רגע, חשוב לא לשים לב, אני מלא את זה כבר, שלא ידע שזה שינוי. סמולקין, התחלת להרוז? לא. אה? כמה מזוודות יש לך? אחד. וכמה מקום יש לך שם? יש לך מקום לכל הבגדים? נראה לי שלא. לא יודע למה, יש לי תחושה שאין לך מקום לכל הבגדים שלך. איך זה ייסגר, אמילי? איך זה ייסגר? לא יודע, אתם אני אשב על זה? אין זו אגדה, וזה לא אני אמרתי, זה הרצל. זה לא, זה פיזיקה. זה פיזיקה, זה לא ייסגר. אמילי, תוותרי, אמילי. זה ייסגר. מה זה? וואלה דומס. אחי, בוא מילי את הפה. לא, זה לא מצחיק. זה לא מצחיק, נכון? זה שלך המזוודה! נכון! נו, אמרת לך שאין לך מקום, אחי! What the fuck, אחי! לא, יש לי
מה אני אעשה איתך? תגידי לי. חייבת! מה זה אני חייבת? שימי את הדברים שלך בשקיות. לא, אתה תסתכל. לא הרסתי אפילו איזה חפץ אחד. כן, מזוודה אתה עוד לא הרסת, רק לא הרסתי כלום. היא כבר לוקחת לי את המזוודה. די, לא, תפסיק. אני אעזור לו להרוז. יכולה להתחיל, גברת. בואי נעשה את הדברים שלו. כבר אין לי מקום, תראה, גם זה, אין לי מקום לזה. תראה, הבן אדם מיואש. יש לה רצונות משלה, אישה. טוב, אני אשאיר אתכם פה, תדברו, תדברו. לא, אני אשאיר אותך פה. אני אשאיר אתכם פה. כן. וזהו, לא, חברים, אני סיימתי את היום שלי. לי נשאר עוד לארגן פה את כל הדברים, את כל הבגדים, להרוס את המזוודות, ומחכה לי לילה ארוך, כי אני מתרגש. אני לא יודע אם אני ארדם. מחר על הבוקר, חברים, אנחנו עוברים לווילה החדשה, ואני כבר מת להראות לכם אותה. הייתה לנו פה תקופה מדהימה, 3 חודשים, שלא יחזרו. אבל זה בסדר, אסור להסתכל על העבר, חברים, צריך להמשיך להסתכל קדימה. חכה לנו תקופה עוד יותר פסיכית בווילה החדשה, הרבה שיגונות, הרבה דברים שאנחנו רוצים לממש, שם בווילה החדשה, ואותה אתם תראו מחר. היום הפעמון הולך למאור דה פליי. מאור, תודה רבה שהפעלת את הפעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני. חברים, אם גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל ולוג שאני מעלה ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות כשסיימתם, אני בודק את זה, ואנחנו ניפגש מחר, חברים, כי גם מחר עולה ולוג חדש. אלו החולצות החדשות שלנו, חברים. חולצות MyVibe מוצבות בסטייל. החולצות זמינות עכשיו באתר שלנו בכתובת myvibeshop.co.il. הקליקו על הקישור.